שלום לכולם. ביחידת הלימוד הבאה אתם תשלחו אנשים לבצע עבורכם מדידות סיסמוגרפיות. איך עושים את זה? נכנסים ומחפשים את thewandering.net. עליכם לעשות לוג אין דרך גוגל או דרך פייסבוק. את המשימה אתם יוצרים עבור מודד מתנדב. חשוב שתיכנסו ותלחצו Create Station. שם עליכם למצוא מקום. איזה מקום? מקום שרלוונטי למדידה הססמוגרפית. רצוי שיהיה קרוב למקום המגורים שלכם. עליכם לתאר את המקום, איך להגיע לשם, ושם המתנדב בשלב בשלב האקשן, שם הוא יצטרך להניח את הנייד שלו בתור ססמוגרף. פה יש הוראות איך הופכים, איך מורידים אפליקציה של ססמוגרף לנייד. חשוב שתעשו טאגינג, איזשהו תיוג שקשור בססמוגרפיה, ססמולוגיה. שלב הבא, עליכם ללחוץ סבמיט. ועליכם לשתף בתחנה. כדי לראות ולשתף בתחנה לוחצים על My Stations. כאן אתם יכולים לראות את התחנה שהכנתי, רעידת אדמה ברמת השרון. ניתן לשתף או באמצעות פייסבוק, או לתלות במקום ברקוד, שדרכו ניתן להיכנס לתחנה, וישנן דרכים נוספות. אפשר להיכנס לתחנה ולערוך אותה. אל תשכחו ש... אנחנו מאוד נשמח שתשתפו אותנו בכיתה העל ארצית. להנאה.